להיות או לא להיות? הנה השאלה. מה נעלה יותר? לשאת באורך רוח חיצי גורל אכזר, אבני מרגמותיו? או אם חמוש לצאת מול ים האיסורים, למרוד וקץ לשים להם? למות, לישון, ולא יותר. ודעת, השינה הזאת תשבית מכאוב הלב ואלף הפגעים. זה חלק כל בשר. הנה היא התכלית אליה ייחשף אדם. למות, לישון, לישון, אולי לחלום. זו המכשלה. מה חלומות נראה בתרדמת המוות אחרי שננער חבלי עולם הזה? הנה המעצור, הנה הנסיבה לאורך ימיהם של ייסורי אנוש. כי מי יישא את שעות הזמן ולהגו? חמס העריצים, בוזם של שחצנים. עצבת אהבה נכזבת, עינוי דין, עזות השליטים, וכל הביזיונות אשר ינחל צדיק מיד חדל אישים. אם הוא במו ידיו יכול לפתור הכל במחי פדיון אחד, מי זה ימשוך בעול, גונח ממסע חיים לעייפה? לולא אימה דבר מה שאחרי המוות, זו ארץ לא נודעת, שמכל באיה לא שב עוד הלך. זו המביכה ליבב, עד אשר נבחר צרות שבעליל מחוש של זולתן אשר לא נדע. וכך, מתוך הגות, נהיה לפחדנים, ועודם הטבעי של עוז ההחלטה, ילקה מחברוניו של הרהורי על אלף, ועלילות הרבה נהדרות בכוח, פשוט יורטות ממסלולן, מפני החשבונות, ולא עוד יעלמן בתואר מעשה. אחס, אופליה הנבה, הנמפה, זכרי עוונותיי בתפילותיי.